אנחנו מקשיבות ולא שופטות. השתמשתי בסוודר שלך כדי לנגב את הידיים, בגלל שלא היה לי כוח ללכת לנגב את זה. סתם. אז נכון כל הפעמים האלה שאנחנו רבות וזה, אז אני תמיד חושבת לעצמי בראש, יואו, איזה ילדה פיק. גם אני, כל פעם שאנחנו רבות, אני חושבת איזה ילדה עקשנית. מה לעשות? ככה נולדתי, רוני. עקשנית. אז זהו, פעם אחת, כששאלת אותי, תגידי, הלוק שלי יפה? אז אמרתי לך, כן, הוא מהמם. אבל בעצם שנאתי אותו, כי הוא היה ממש ממש ורוד ובלתי. מה? אוקיי, אז נכון כל פעם שאת שואלת אותי אם הציור שלך יפה, ואז את אומרת שהוא מכר ואני אומרת שהוא ממש יפה? כן. אז לא, בכלל. האמת היא שאותו דבר אצלי, את תמיד שואלת אותי, וואי, מה היה, איזה יפה זה, נכון? נגיד, עם זה. זה באמת יפה, תודי. אז זהו. החיים שלי פחות. את יודעת למה אני כל הזמן לא רוצה לבוא אלייך? למה? כאילו, לשנות לה. נו. כי אני לא יודעת, אף פעם כאילו אנחנו לא ישנות באמת, ואני תמיד נורא בעייפות. איזה שקרנית, את פעם האחרונה רצית לעשות לילה לבן ואמרת לי, מה, אבל עד שאני רוצה, את לא רוצה? כי נרדמתי. פעם, כשהיינו אבל ממש קטנות, את כנראה לא תזכרי, הלכנו לחגוג לאיזה מישהי יום הולדת מהמשפחה, לא זוכרת, בשפיים בפארק מים. אוקיי. שאת קנית בגד ים חדש, אמרת לי, יואו, זה יפה, הוא נכון? אמרתי לך, וואי, כן, מושלם. לא. נכון כל פעם שכאילו לפעמים שאני ישנה במזרון אצלכם, ואת אומרת, יואו, איזה כיף לך, הכי נוח לך. נוח לי באמת, אבל אני קצת מקנה, ואת כאילו, וסתם לא רוצה שיהיה לך. אני ארצח אותך, אוקיי, רוני? אחרי הסרטון הזה, אז תמיד המשפחה אומרת לך, יואו, איזה מושלם את שרה, זה. אני אישית חושבת בראש, איך היא שרה יפה, המכוערת הזאת, היא שרה מזעזע, שחררו. כן. מאיה? זה לא אמור לקרות, כאילו את יורדת עליי, את לא... רוני, לא שופטים. אבל את יורדת רוני, לא עליי. שופטים. אוקיי, נכון שאת אהבת את thief ואנטי-הירו? אנטי-הירו. וכן, אהבתי בעבר. אוקיי, אז הם די שרות גבוה, ואת אמרת שהגבוה מכוער. הם לא שרות גבוה, רוני. רוני, זאת פיזית טיילור סוויפט. באיזה עולם טיילור סוויפט שרה גבוה? חוץ מזה שאת היית מעריצה שלה, רוני. לא הייתי מעריצה. והיית צופה בקליפים שלה בטלוויזיה, חתיכת שקרנית.